נכבדיי, ראשת העיר דוקטור עינת קדיש רותם וגדולות על ישראל, עורכת דין פרנקל, הנגידים והנשיאים לשעבר, הנבחרים והמיועדים, כך זה אצלנו ברוטר כל אחד שנה, רוטריונים, מנדמריות ורוטראקטים, דוד ועובדי עיריית חיפה, אחת אחת בשמה ואחת אחד בשמו. יקריי, חברות וחברי מועדון רוטרסטר אמרס חיפה ונשיאי המועדון בעבר ובעתיד, הנשיא המייסד דוקטור חאתם פורי, נשיאה לשעבר עורכת הדין מריאן אבינדר, הנשיא הנבחר עורך הדין וסאם אסמר והנשיא המיועד פרופסור דאוד פשוטי, אורחים נכבדים, מכובדנו, נכבדנו ומכבדנו. זהו יום היסטורי בעיר חיפה בסיפור תולדות מועדון רוטרי סטלמריס חיפה. חנוכת כיכר רוטרי סטלמריס חיפה בדרך סטלמריס אינה עניין טקסי בלבד. זו זכות גדולה המסמלת יותר מכל את מחויבותו של המועדון לעיר חיפה ולחברה החיפאית בכללותה, ערבית ויהודית כאחד, ולכל בנות ובני הדתות בעיר. בצד זכות זו מונחת חובה גדולה, והחובה להמשיך לשרת את החברה החיפאית על מדבר שבטיה. לשם מילוי אחר חובה זו, הכרח שמועדון רוטרי סטלמריס חיפה ימשיך להתקיים, להתפתח, לצמוח, להתרחב ולהוביל את מפעל המחויבות החברתית שלו לחברה החיפאית בעזרת פרויקטים ומיזמים עסקיים, קהילתיים, חברתיים ובינלאומיים בשיתוף פעולה מלא עם תנועת הרוטרי בישראל בכלל ועם מועדוני הרוטרי באשכול חיפה בפרט, לא כל שכן עם מועדוני רוטרי אחרים בעולם. מועדוננו הוא השני בגודלו מבין חמשת המועדונים הפועלים בעיר חיפה. חברים בו 58 חברים המייצגים את המרקם החיפאי הרחב והמגוון, הנושאים בתפקידים מובילים בתחומי עיסוקם והתמחותם. יחד עם זאת, ובתוקף היותו מועדון הרוטרי הראשון בהיסטוריה של העיר חיפה, דובר השפה הערבית, הרי שביום חגיגי והיסטורי זה, אני קורא מעל במה זו לכל בנות ובני העיר חיפה, דוברי השפה הערבית, ערבים ויהודים כאחד, להצטרף אל מועדון רוטרי סטלמריס חיפה. זאת כדי להמשיך ולהצעיד את המועדון קדימה, כמותית ואיכותית, אל עבר יעדים חדשים הבאים בסופו של יום לברכה על החברה החיפאית בכללותה. נכבדיי כולם, לא היינו עומדים כאן היום אלמלא הוקם המועדון בשנת 2018 ביוזמת המשנה לנשיאת בית המשפט העליון בדימוס, נגיד לשעבר כבוד השופט סלים ג'ובראן. אני מבקש להודות לעיריית חיפה ולעומדת בראשה דוקטור עינת קדיש רותם על האמון אשר נתנו במועדון רוטרי סטלמריס חיפה, הן בעצם אישור בקשת המועדון לקרוא לכיכר על שם המועדון, והן בהכנות המצוינות הדקדקניות והנדיבות לשם הוצאתו המוצלחת לפועל של דוקטור עינת קדיש. אני מבקש להודות לאחד וליחיד, פשוטו כמשמעו, הנשיא המייסד של מועדון רוטרי סטלמריס חיפה, דוקטור חאתם פורי, אשר יזם את הרעיון בדבר כיכר זו, פעל לשם כך בנמרצות, והתמיד ללא להיות, כאילו היה בן 20, והוא ממש בן 20 בנפשו, לשם קידום הרעיון והתוצאות מדברות בעד עצמם. תודה ענקית לחבר המועדון מר אניס ארמני, אשר לקח על עצמו תפקיד איש הקשר עם לשכת ראש העיר, לשם הצלחתו של יהודה זאב, על כך נתונה לו הכרת תודה והערכה. מי ייתן ויהיה אירוע חנוכת כיכר רוטרי סטלמריס ציון דרך משמעותי להמשך דרך צלחה. לו יהי. תודה רבה.